אנחנו רגילים לגבי נמרוד לוי שני דברים, פותח את המשחק בדרך כלל מצוין, אוסף עבירות מוקדם בהתחלה, אבל ראשון ממשיכה לרוץ. ויש פסק זמן, הרבע הראשון, מבט נוסף, הולווי, אף אחד לא אוסף את כל שוב בדרך להגנה. עומר טל אמור להיכנס, ככה ראינו, בדרך לפסק הזמן הזה. קורא לסימפסון, מחפשים את דוברת, הוא מחזיר את זה להולווי, שנסה לעבור את שטטווילי, לא מצליח, סימפסון בשנייה האחרונה, שם עוד שתיים, רבע ראשון, טוב מאוד, למכבי ראשון לציון. הולווי, עדיין לא לקח זריקה הולווי, יש לו שני אסיסטים ושני כדורים חוזרים, דוברת, שלשה שלישית מהפינה, או, יס! הנה הוא חוזר! מושקוביץ' בסוף שעון, מחטיא עוד פעם. גם מושקוביץ', מעצים אותו לזרוק 3-4 פעמים רצוף. רד קלייבון במעבר. זה מתגלגל פנימה, וזה דו ספרתי, אחרי השלשה הזו של קריס קלייבון. ראשון לציון מחפש את נקודות ראשונות ברבע האחרון. סימפסון משיג לה אותה. מיקום בהגנה, מיקום של צ'צ'שווילי. הולווי, ארצי מרים שלשה, סל חשוב של נתנאל ארצי.